הבעיה האשכנזית לראובן אברג'יל פגשתי פנתר שחור באמצע הדרך האילמת. הוא אמר לי, עוד ארבע מאות שנה תיפול החומה. ורציתי לנסוע איתו לכלא דמון אשר בצפון השכונה הלבנה, לפני פינת הדרוזים הקפואים, ולשחרר את האחים המזרחיים מן המסכה, ולעלות על הבמה כמו אז בכיכר ציון, להכריז, אתם אחי מהרגע שלא היה לכם.